ועכשיו, אלאור רידר, פינת האולטרס. שלום, בוקר טוב, מה שלומך? עייף קצת. למה? עשיתי עבודת שטח אתמול בטדי עד מאוחר, אז חזרתי, אתה יודע, ככה... היית? פה אנשים רציניים, אנחנו... מה זאת אומרת עבודת שטח? מה סתם, עושים? נו, אתה יודע, הלכתי לבדוק קצת דברים, רכש לפינה. מה, אמל"ח? חיפשת אמל"ח? עזוב. הלכתי לבדוק, אתה יודע, עשיתי סקאוט. יש דברים מעניינים? יש היו דברים? מבצעים, אתה יודע, נחשוף את זה בשבוע הבא. מעולה. מעולה. מה, הבוקר? אתה יודע, ספירה לגמר גביע המדינה כבר החלה, עוד 9 ימים לגמר הגדול, סלוצקי כבר, אתה יודע, ברעידות הוא מתרגש, הוא רוצה לחגוג... בעיקר להשיג כרטיס, אתה יודע. טראבל אצלי בסמי עופר הוא רוצה, והאוהדים של שתי הקבוצות כועסים, צריך להגיד. כרטיסים. כועסים בגלל הכרטיסים, ונתחיל עם אוהדי מכבי, שכועסים על ההנהלה שלהם, שבעצם לא שמרה למנויים שלהם, אתה יודע, זכות ראשונים על הכרטיסים. פתחה את הכרטיסים לקהל הרחב, פשוט הספסרים חטפו הכל, המקצוענים מאוד זריזים, ואנחנו מכירים את זה מכל הקבוצות הגדולות בארץ, לא רק במכבי תל אביב, לא רק במשחקים של גמר גביע, גם משחקי חוץ פשוטים בליגה. כמה כרטיסים מסופסרים? כמה כרטיסים נמצאים אצל הספסרים? מאות. מאות? כרטיסים. בשנייה שהמכירה נפתחת, והיא נפתחת לקהל הרחב, אין מנוס מזה. אי אפשר לשלוט בזה? איך זה עובד בליגות אחרות או בגביע בארצות אחרות? שמע, זה עובד גם אצלנו בארץ, ששומרים למנויים כרטיסים. גם מעבר לזה בחו"ל? ששומרים, כן, גם בחו"ל. מעבר לזה ששומרים, אז בין המנויים יש גם הגרלה על הזכות לקנות כרטיס. וואלה. במקומות שלא כל המנויים יכולים להגיע, אז עושים הגרלה בין המנויים לקנות כרטיס. אבל מקצים גם כרטיסים לכאלה שהם לא מנויים, שהם נגיד בסטנדביי ולא יכולים להשיג... זה בדרך כלל חיילים. נכון. מה שעושים, מקצים איזה 100-200 כרטיסים לחיילים קרביים שמגיעים ביום של המשחק ורוכשים גם כרטיס. יפה לעשות את זה יפה. אז בבאר שבע כן שמרו כרטיסים למנויים שלהם. תגיד, ומה אתה חושב על זה שהגביע צריך להיות שייך לכולם? זאת אומרת, לא רק... הרי בעלי מנויים זה אנשים שיש להם כסף לרכוש... לאו דווקא. בסדר, אבל זה עדיין מעיד. כן. ולמה לתת לאנשים שיש כסף עדיפות על פני אלה שיש להם הזדמנות לראות משחק? אני לא רואה הבדל בין גביע זה לליגה. גביע המדינה. אני לא רואה הבדל בין גביע לליגה, זאת אומרת, זה משחק של מכבי תל אביב, ומגיע לאוהדים שמלווים אותם מ-day one בעצם. הם עובדים בזה, אוהדים שעובדים בזה. מגיע להם, אתה יודע, ועכשיו, באמת, ספסרים, פשוט חטפו את הכרטיסים, היה שם סלט הנה, גדול. מצאנו מקום בכדורגל שיש מגיע. בוא נסכם, לא, בלי מגיע וזה, אבל בוא נסכם שנגיד אולטרס, ואני כאוהד רוצה שהאולטרס של הקבוצה שלי יהיו שם. כי הם באמת מעודדים, כל השאר זה קהל... לקבוצה, ברור, כי זה קהל של קונצרטים, רוב... פזם, אתה מבין? זאת אומרת, הם ראשונים. לא, גם מבחינת עידוד, מבחינת צבע, מבחינת אנרגיות. מסכים איתי שזה לא נורא אם האלפיון העליון, הקרם בין הקרם, זה כן, אלה עם התכשיטים. ולא יגיעו, אלה עם התכשיטים לא יגיעו. 12,000 מנויים, אתה יודע, זה לא רק אלפיון עליון. ואתה בעלים של קבוצה. אוהדים שפשוט מגיעים כל משחק, ומגיע להם להיות גם בגמר גביע, ולא לקנות את הכרטיס ב-400. אז אולי סמי עופר הייתה טעות? אולי צריך קצת יותר גדול. תן לי גם להתקיל אותך. אתה בעלים של קבוצה, בהתאחדות דרך כלל זה פחות, אבל נגיד בעלים של קבוצה שספונסר שם לך 50, 60, 70 אלף שקל בשנה, לפעמים גם 500,000 שקל בשנה בקבוצה שלך, הוא רוצה כרטיס. אתה תגיד לו מה? מה תגיד לו? שנה הבאה במרקנה. בבאר שבע כן שמרו למנויים שלהם, אתה יודע, עדיפות, אבל האוהדים כועסים דווקא למנהלת ועל ההתאחדות, שאתה יודע, באר שבע קיבלו 10,000 כרטיסים, מכבי תל אביב 10,000 כרטיסים, ו10,000 נוספים הם בעצם ניטרליים. לעסקנים. אפשר להגיד. אתה יודע, הם מוגדרים כניטרליים, ואוהדי שתי הקבוצות פשוט יכולים לרכוש כאוות נפשם, אבל במנהלת ובהתאחדות החליטו למכור אותם באצטדיון רמת גן, שהוא הרבה יותר קרוב גיאוגרפית לתל אביב מאשר לבאר שבע. ופה באוהדי באר שבע אומרים, יש פה יתרון גדול לאוהדי מכבי תל אביב, זה לא בסדר. נכון. ואתה יודע, אוהדי מכבי תל אביב נהנים מהיתרון הזה. כי רכבת שיוצאת בשעה 7 מבאר שבע, מתי תגיע לאצטדיון רמת גן? כבר בכיתה ד' התמודדנו. אנחנו לקראת הבגרויות, אפרופו הבגרות במתמטיקה שתמנע מבני הנוער להגיע ליעד. נכון, גם על זה דובר. זהו, אז הרבה צרות בעניין הזה של האוהדים לקראת גמר הגביע. שלא יהיה 0-0, 120 דקות, ואז פנדלים כאלה, שלא יהיה כזה. הלוואי. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לתופעה מאוד מעניינת ביוון. דיברנו על האולטרסים של פנתינייקוס, אולימפיאקוס, אקי אתונה, אנחנו מכירים אותם, מגיעים, אתה יודע, דוחפים את קבוצות הכדורגל, הכדורסל, אבל תופתעו לגלות, הם גם דוחפים את קבוצות הכדורעף, ולא סתם כדורעף נשים. כדורעף נשים, אלפים של אוהדים שרופים, גושי אולטרס שלמים, אוהדים קשוחים שבדרך כלל מגיעים בלי חולצות עם קעקועים. יוון היא לא מעצמת כדורעף, אם אני לא טועה. אבל הנה, תראה מה הולך באירופה, כן? ויש שם ליגת כדורעף נשים מאוד מסודרת.
עם מסורת. איזה יופי. והם מעודדים בטירוף, אתה יודע, זה האוהדים שאתה לא רוצה להתקל בהם בסמטה חשוכה, והם מעודדים פה נשים. וואו, איזה טירוף. הליגה הזו זוכה קודם כל לסיקור מאוד מאוד גדול, ועוד יותר מדהים זה מספר הצופים, פשוט אסטרונומי. למשל פנתינייקוס, יש להם ממוצע של 7,400 אוהדים במשחק, של כדורעף נשים. וואו. איפה זה קורה בארץ? זה לא קורה בגברים, בליגת העל עזוב. שהיו מתחנות לחצים. עזוב, בכדורעף גברים זה לא קורה, זה באמת מדהים. יוצא דופן. הליגה הזאת נקראת A1, דווקא אולימפיאקוס עכשיו שולטת שם, 3 אליפויות רצופות, אבל האימפריה היא פנתינייקוס עם 24 אליפויות, אולימפיאקוס יש להם רק 3, זאת אומרת רק עכשיו הם לקחו את כל האליפויות שלהם. מרשים, אתה יודע שבארץ אתמול הוזמנתי למשחק כדור מעל הרשת של נשים בבית בנדל. בסוף לא הגעתי. הזמינו אותך לכדורעף נשים? כשחקן? לא, כצופה. כצופה. אולי נפתח קבוצת אולטרס של... בואו נעבור לענף אפילו עוד יותר זניח, אפשר להגיד, שזה כדור מים. בסדר, בארץ, אתה יודע, חוץ מטבעון אין ממש אימפריות כדור מים, צריך להגיד, בלשון המעטה. ובואו תראו בסרביה דווקא יש, תראו את הקהל של פרטיזן בלגרד. זה כדור מים. זה כדור מים. הקהל של פרטיזן בלגרד שמגיע פשוט מפגן תמיכה יוצא דופן בתוך בריכה, חברים, בתוך בריכה. אש לצד המים. עד לאן תגיע תרבות האולטרס והעידוד? לאן זה יגיע? תראה את השחקנים. פשוט אוהדים מגיעים לבריכה ומעודדים בטירוף. איזה... מה שטוב פה, שאם יש אבוקות וזה, אז יש מים, אפשר לחבר, כאילו, זה הכל קרוב. ספורט מדהים. פה אני מקבל גושפנקה על מה שאמרתי לכם בפינה הראשונה, שאולטרס זו תרבות וזו דת, ואוהדים באמת שהם אולטרס, שהם שרופים, הם יגיעו לעודד את המועדון שלהם בכל ענף שהוא, גם בדוקים, גם יש שם אחד שעושה תנועה מגונה, אני רואה אותו מפה, יאללה, תראי ממש. זה אוהדים שיגיעו גם בפינג-פונג נערות א' ויבואו לעודד פרטיזן. לא אכפת להם באיזה ענף, זה פשוט פרטיזן ובגלל זה הם צריכים להיות שם. וגם מעניין באמת מה יהיה בדרבי נגד הכוכב האדום, בכדור מים. וואו, אתה יודע מה, הספריצו שם אחד על השני. אני אוהב את ההשפרצות האלה, יש גם צידוק לפה ללכת בלי חולצה, כי בדרך כלל מעבירים את זה ביקורת. אנשים עם משפחות, עם קריירות, מגיעים למשחק כדור מים, מורידים חולצה, ותראה איזה יופי. יפה מאוד. יפה. כן, מה עוד נשאר? אנחנו בפינה אירופית היום. כן. בואו נעבור לשוודיה, סולנה, לא יודע אם אתם זוכרים, קבוצה ששיחקה נגד הפועל תל אביב בגביע הוופא של אז. סולנה זה לא הקבוצה של פריצה? לא, אני לא בטוח. לא הקבוצה של פריצה, אם אני לא טועה. סולנה קבוצה אבל קבוצה מהליגה השוודית, ושבוע שעבר מלאו 2 למותו של שוער הקבוצה, איוון טורינה. שוער קרואטי שפשוט הלך לישון, קיבל התקף לב ולא קם בבוקר. שוער ב-33, חזק, חסון, השאיר את הקבוצה הזאת בהלם טוטלי, המוות שלו. וככה לציין 2 למותו, אז האוהדים הרימו תפאורה מאוד מאוד יפה במשחק ליגה ביתי נגד האמרבי. מוסרים לי שסולנה זה קבוצתו של דולי ג'ונסון. אתם זוכרים את השחקן? דולי ג'ונסון האגדי, קשר אחורי. דפק איזה גול בקריית אליעזר, אני זוכר. נכון, דולי ג'ונסון. זה שמות מן העבר, רוב. אז הנה הקבוצה של סולנה, הקהל באמת מנציח את איוון טורינה. מוות טרגי, מוות כואב מאוד בשוודיה, מדברים על זה שם. תראו, זה יופי. וכמו שאמרנו, טורינה היה קרואטי, הוא גדל בדינמו זאגרב בקרואטיה, גם הם לא שכחו אותו, ושבוע לאחר מותו הם קיימו משחק ראווה לזכרו מול סולנה, זאת אומרת בין הקבוצה הנוכחית שלו לקבוצת ילדותו, וגם שם ראינו מפגן יפה מאוד של הקהל, באמת מרגש. הנה, אתם רואים דגלי קרואטיה ביציע שוודי, זאת אומרת של סולנה. ואנחנו רואים איך אוהדי כדורגל יכולים לקחת את הכוח הגדול הזה שלהם כקבוצה, כגוש, ולהעצים זיכרון של מישהו שמת, באמת בכלל לעשות דברים מאוד מאוד יפים. זה אחד מהדברים האלה, מאוד מאוד מרגש. דגלים של קרואטיה ביציע השוודי. אני אוהב את הפרגון הזה, שגם אנחנו לפעמים מביאים את הדגל של השחקן הזר שבא לפה ומפרגנים לו, אם זה סרביה או ניגריה או שוודיה או לא משנה מה. תעטפו אותם בדגל שלהם, זה עושה טוב. כמו שלנו זה עושה טוב שעוטפים אותנו בדגל ישראל כשאנחנו בחו"ל. או חלקנו, לא כולם. כן. מה עם פינת איפה הילד? הכירו. עוד מעט נגיע לאיפה הילד, זה חזק. בחלק מהפינות אני באמת משתדל לתת במה לקהלים, אתה יודע, שאנחנו פחות מדברים עליהם או שומעים עליהם, שהם לא חלק מהשיח הספורטיבי. היום נדבר על אולטרס דינמו דרזדן, אתה אוהב את הגרמנים מאוד. דרזדן, אתה אוהב את הגרמנים מאוד. ליגה שנייה בגרמניה, כמו סט פאולי, זה זוכרים שדיברנו, גם מהליגה של עומר דמרי, אבל משודרגים אפשר להגיד. זאת אומרת, הם נחשבים לאולטרס השני בטבעו בגרמניה. שניים רק לדורטמונד, הם ליגה שנייה, דורטמונד הם ביפר הקהל הכי טוב באירופה לדעתי, אז הם באמת שניים רק לדורטמונד, ובכלל אם היה דירוג אירופי כללי, אז דרזדן היו גבוה מאוד בצמרת, יש להם קהל מפחיד, האולטרס שלהם נקרא K-בלוק, ממוצע קהל של כמעט 30,000 במשחק בית, יש מן הסתם קהלים עם ממוצעים הרבה יותר גדולים בגרמניה. תראה, זה צהוב שחור, פתאום יורד לו האדום. תראה, הערבוב של הצבעים, אני אוהב פה באחד המיקס. סוג של תיאטרון.
נכון. אתה יודע. יש קהלים ממוצע האוהדים הרבה יותר גדול בגרמניה, אבל כאולטרס, כגרעין שמעודד ומרים תפאורות, במקום שני בגרמניה, וזה ליגה שנייה, תראו מה זה. לא מקום מחוץ לאצטדיון. אצלנו ליגה שנייה, אתה יודע, הכי קרוב זה כפר סבא ובני יהודה, זה לא דומה בכלל. למרות שגם הם כתומים. תראה את המצעד, פשוט מדהים, כמה שוטרים. יפה. דרזדן. זו קבוצה שלא תעלה השנה לבונדסליגה. לא תעלה, ותראה את הקהל שלה כמה הוא פנאטי. ראינו את זה גם את סט פאולי, קבוצה שעוד מעט יורדת לליגה השלישית בכלל. פשוט מדהים, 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 מדהים. יש להם שם בכל רחבי העולם. נעים להכיר. כן, המשפחה קמה בבוקר, לוקחים את הילדים ויאללה, יוצאים קצת לעודד. יאללה, איפה הילד? בוא נתרגש מאיזה ילד. נו? אז היום אני מביא לכם ילד רומני חמוד, עוד של דינמו בוקרשט, שהוא גם מביא כדורים במשחק מול סטיאבה, בדרבי של בוקרשט, ודינמו מפסידה לסטיאבה. אז לקח את זה קשה? והילד לוקח את זה קשה, אבל הוא מקבל וואחד ניחום. וואחד ניחום. זה אני רוצה. בוא נראה. חמוד, חמוד, חמוד. הם עוברים אחד. איזה יופי. מה אתם אומרים? מרגש. אני כילד הייתי רוצה שהקבוצה שלי תפסיד ולקבל ככה חולצה וחיבוקים. בכיף, וגם שם דברים בפרופורציות, וככה, אתה יודע. נכון, נכון. צד שני אתה אומר, וואלה, איזה מניפולציה רגשית כדי להשיג קבוצה, שמע... או שהוא פנאט אמיתי, מה? מזכיר לי אותי שאני פעם שהייתי ילד הייתי בוכה אחרי משחק כדורגל. כשהקבוצה שלי הייתה מפסידה, הייתי בוכה כמו ילד. יש לי סיפורים נוראים. עד היום אתה בוכה, נראה לי לפעמים. כן, אבל היום אני פחות מדבר על זה. אני, כן. אור, תודה רבה שבאת. לא מתרגשות. תודה לכם, חבר'ה. בוקר נפלא, תודה. כרגיל, סופר נהנינו. ועכשיו אנחנו עם הפייסבוק שלנו.